הגמור במגילה אומרת, כל השואלה ולא הנעימה, מה אלו לבקוסי, אולו בקוסי בואי אמר, וחילה. בואו נדבר על הצד החיובי, שתואר הולך עם, עם נעימה, עם זמרה. תודה רבה אמיתית למקלה הדגולה, המקלה של השטיבל עם האורחים הנלווים, שמפארים לנו את המעמד, הם השירה של התוארה, כמו שכתוב בפוסיק, על, לפי חלק מהמפורשים, על כל התוארה זה כתוב בפסוק הבא, ואתו כסבי לוחם, אז השירו הזויס, ולמדו את בני ישראל שימו בפיהם. מויר עד הרבו ישראל, כיוון שבתוארה הסכינם, נכבד פה את הרב החשוב, הרב הראשי לערד, הרב אלבו, רב שמייצג את התוארה, נקרא לו לישא דברי ברכה, הרב אלבו, כבוד. מזל טוב לבעלי השמחה, שמואל הדסה רטטו, כבוד הרב אלקוביץ', שליטה רב הקהילה, רבנים חשובים. אנחנו כל ספר וספר חדש, שוב פעם שמחתנו. התורה שמחה. לא רק אנחנו שמחים, אלא התורה שמחה. ומה שמדהים פה בכל העניין, שכאילו זה הספר הראשון שנכתב בעולם. אותה הרגשה, אותה התלהבות, אותה התרוממות הרוח, ריקודים ועוד. ותמיד שאלתי את עצמי, למה יש תופעה כזאת? יש תופעה לא מוסברת. השמחה עוד פעם מחדש. שמחים מחדש כאילו זה הספר הראשון. אבל זה לא כך, הרי יוצאים ספרים, ספרי תוארה, שיוצאים ומקבלים את הספר הבא, החדש. ומאיפה נובע כל העניין הזה? מדוע ככה קורה? וזה קורה. כל ספר שיש בארץ ישראל, כולם יוצאים לכבודים, כולם יוצאים ורוקדים ושמחים. שמחה עד השמיים, עד לב השמיים. אני חושב, לעניות דעתי, נגיד איזה רעיון קטן על הפסוק ועתה כתבו לכם את השירה הזאת למדע מה שאמרו מקודם למדע בני ישראל שימח בפיהם למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל יש כאן איזה בלשון של התורה כתבו לכם את השירה הזאת קודם כל למה שירה טוב הרמב״ם אומר התורה שיש בה שירה ולמדה את בני ישראל למען תהיה לי, למי? הקדוש ברוך הוא, תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. היה צריך להגיד לעד על בני ישראל. מה זה בבני ישראל? מה זה בבני ישראל? אמר בי מה הרב שלום מביא את הפירוש בפסוק הזה, למשל מה הדבר דומה למלך, שפדה איזה מישהו שהיה אסור, פדה אותו, הוא היה אסור על מעשה פשע שהוא עשה. וכתב, אמר להם, רבותיי, תכתבו בהיסטוריה של הבן אדם הזה, שהוא היה עבד גנב. וכל מי שראה את המלך כותב בספר הזיכרונות, שהבן אדם הזה הוא נתפס והוא נפדה בתור גנב, אז הבן אדם עצמו, שפדו אותו וטיפחו אותו, והלבישו אותו וכו' וכו', היה תמיד רועד, פוחד, שמא יחזור לעניינים שהוא עשה מקודם, ועוד פעם יקבל עונש חמור. אומר האדון, הלך לאדון שלו, לו, למה כתבת את מה שהיה העבר שלי? אבל אני כתבתי את העבר שלך, כדי שאני אזכור תמיד שאם תעשה איזו שגיאה או תעשה איזו גניבה, אני אזכור מאיפה באת.
ולא בשביל להעניש אותך חלילה, אלא בשביל לזכור את העבר שלך, ואז ממילא אני ארגע, לא אעניש אותך. זה אומר המלבים על השלום, על למען תהיה לי, שהקדוש ברוך הוא אומר, תהיה לי, השירה הזאת לעת בבני ישראל. אבל יש את השאלות שהעניינים רחבים, כתבו לכם. אומרת הגמרא לסנהדרין, שמכאן אפילו למשפחה שהשאירו להם ספר תורה, אבות, בכל זאת אדם צריך לכתוב, לכתוב ספר תורה. מה, אפילו, לא מספיק מה שהוא מקבל בירושה. אף על פי שאומר התורה תמימה, שאף על פי שאם אדם יורש אתרוג, אתרוג נאה ומודר, זה נקרא לכם, משלכם. אבל הספר תורה יש פה משהו מיוחד במינו. התורה תמימה אומר, כדי שירבו, יהיו רבים ספרי התורה, ותתפשט התורה ותתרחב, ובפרט בזמנם שלא היה ספרים כמו שלנו היום, אלא ספרי תורה שקוראים בתורה. אז התרבו הספרים. אני חושב שאפשר, לעניות דעתי, אפשר לומר עוד איזו נקודה חשובה. השמחה שלנו, בזה שאנחנו כותבים ספר תורה, אנחנו כותבים אותו, כמו שאמר הפסוק בפרשת תולדות עקב, אשר שמר אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי וחוקותי תורותי. בעצם כתיבת התורה, איך שהוא נכתב, איך שהוא מאורגן כדי להיות ספר תורה כשר ומסודר, אנחנו אוטומטית מחברים את התורה שנכתב עם תורה שבעל פה. כל האותיות, כל הקלף, כל ההלכות, כל הנושאים שקשורים בכתיבת ספר תורה, הם חד משמעית מוכיחים שאנחנו כולנו מאמינים באופן מוחלט בתורה שבעל פה, איך שקיבלו רבותינו, איש מפי איש עד משה רבנו. השמחה של התורה היא שלא, הרי אף על פי שהספר תורה הוא נקרא תורה שנכתב לכאורה, תורה שנכתב זה כתוב, אבל השמחה הזאת שאנחנו כותבים את התורה בכפוף באופן מוחלט להלכות שקבעו לנו חז"ל, רבותינו, למסורת. וזו השמחה, שכל חייב אדם לכתוב ספר תורה, כי בזה שהוא כותב ספר תורה, לא מספיק שהוא מקבל מהמשפחה, מהאבות, אלא הוא כותב. בעצם זה שהוא כותב ספר תורה, הוא מכריז קבל עם בעדה, אני מאמין בתורה הקדושה הזאת, שהיא תורה שבכתב, תורה שבעל פה, שלא תהיה מוחלפת בשום אופן ובשום מקום ובשום זמן. וזו השמחה. הכתיבה של הספר תורה היום, מקבלים אותה ספרי תורה שנכתבו לפני כמה שנים. והעובדה הזאת, המוחלטת, שהסופר סופר סתם כותב את התורה בהתאם למסורת שקיבלו חז"ל, איש מפי איש עד משה רבנו. וזו השמחה, ולכן התורה שמחה, התורה שמחה שהיא בעצם נכתבת מאז משה רבנו, עליו השלום, ועד איש מפי איש, עד היום. זו השמחה. ולכן כל פעם מחדש, לכן צריך לכתוב מחדש, שכל אחד כתבו לכם, שכל אחד יכתוב כדי שהוא בעצם הכתיבה הוא מצהיר שהוא מאמין בתורה שבכתב, בתורה שכשהיא מעוברת לתורה שבעל פה. וזאת היא השמחה האמיתית. אני מאחל למשפחה בשמואל והדסה רעייתו, שיזכו לאורך ימים שנים בטוב בנעימים, יראו בשמחות בניהם בנותיהם, וירבו שמחות בישראל לחזק את התורה, להמשיך את אותה התלהבות ואותה שמחה אמיתית שאנחנו ממשיכים איש מפי איש עד, עד שיבוא גואל צדק, אמן כן יהי רצון. יישר כוח מאום כדי לבא לרב הראשי, אבא של הרד, ששמענו ממנו על השתלשלות התורה ממות משה רבנו, ועל החלק האישי, האינדיבידואלי שיש לכל יהודי ויהודי בתורה, על החיבור שלו, על העדות שהוא מעיד עד כמה התורה שלנו. תודה.
לכם לתלמיד חכם ברכה, אי אפשר שלא להודות על ה... ללא הרף, איך שהרב משפיע עלינו תורה בכל פינה בעיר, בכל סמטה, בכל רחוב יש את תביעת החותם שלו על דברים טובים, על עידוד של דברים טובים, שיעורי תורה וכל דבר רוחני וחיובי. נזמין לפה בחרדת קודש את הרב של קהילתנו שמדריך אותנו בדרך התורה והחסידות, בדרך רבותינו הקדושים, ושכולנו חייבים לו תודה, הרב וולקוביץ', הרב של הקהילה, שליטה, שיבוא לכאן וישא את דבריו מעומק הלב וברכותיו למעמד הגדול, יום שמחת לב, לב כולם. בכבוד רב. קודם כל אני אקדם ברכה לנדיב, משפחתו, כל הקרובים, כל הידידים שבאו לשמוח שמחה אמיתית. והזכירו מקודם שהרגישו פה שמחה אמיתית, שמחה יותר נערה. הזכירו פה גם כן את הנדיב שהוא לא רק סר תורה זה, אלא זה כל מיני פרשת חייו, זה תורה בגמילות חסדים ואהבת חסד. הדברים הם דברים שאינם צריכים פרסום, כיוון שהם מפורסמים ויודעים. רציתי אבל גם כאילו להוסיף, תורה אמור אומרת במנחות, שהקדוש ברוך הוא, שנקרא טוב, נתן את התורה שנקרא טוב, על ידי משה רבינו שנקרא טוב, נתן את זה גם כן, וטובים לבני ישראל. לא צריך להזכיר גם את החלק הזה, ואיפה הספר התורה הזה נכנס גם כן. זה כיוון שפה משבחים בצדק את הגדולה של הנותן, של התורם, צריך גם כן להזכיר את המקום שהספר התורה אליו נכנס. זה בית הכנסת, שגם נתרם על ידי חיים טוירים, וגם האברכים שמתפללים שמה את בית הכנסת שקורא בזה, אברכים שמתייגים גם בתורה וגם במידות וגם ביראת שמיים כדי לרומם את בית השם. בוודאי שספר תורה הזה שנכתב בצורה מרשימה ויעורר שמחה כזאת, כמו שכולם הצהירו כעת, שהרגישו פה איזו התעלות מסוימת, היא נכנסת גם כמקום מסוים, שוודאי שזה יתרום שבית הכנסת הזה יוסיף, יתעלה, לא עורר אהבת חברים, אהבת חסד כמו שהנדיב, ידידות בין אחד לשני, כדי לתרום להקרין על העיר. הייתי רוצה להוסיף עוד נקודה. מאיפה באה ההתעוררות הזאת, קודם כל הזכיר הרב, ראשי הרב יוסי ברקוב, מאיפה מגיעה כזאת התעוררות בסדר תורה? פרשת השבוע כתוב שמה, בירח את ריח בגדיו, שיעקב נכנס ליצחק, כתוב שלי, הוא הריח את ריח הבגדים שלו. אומר רש"י בשם המדרש, נשאלת השאלה, מה את ריח בגדיו, מה הבגדים שלו היו? זה היו מאורות עיזים, שאין לך ריח רע יותר מזה, וכן, מה פירוש שהוא הריח פה, ריח של גן עדן? אומר רש"י, לא, הוא הריח פה את ריח הגן עדן שנכנס. נשאלת פה השאלה, הדברים האלו פה פשוטו, סותרים. כתוב בפורש בפסוק, והירח את ריח בגדיו. מה התירוץ שבו הריחו את הריח של הבגדים, את הריח של הגן עדן? כן, זה לא טוב, ריח הבגדים. אומר השפת אמת פה פירוש מעניין. כל יהודי במעשים שלו, הוא מכין את המלבושים שלו לעולם העליון. בן אדם לומד תורה, הוא יוצר לעצמו את המלבושים של הרוח. הוא עושה מעשים טובים,
ויוצר את המלבושים של הנפש. כשלאדם יש לו עובד את הקדוש ברוך הוא בהשתוקקות, ברצון, באהבה, בעירה, הוא גורם להכין את המלבושים של בעולם העליון לחלק הנשמה. זה מלבוש, זה הכוונה, בגדים. אלא מה, בצדיקים, לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח את הריח מהבגדים שהוא מכין בחיי חיותו בעולם הזה, ושולח את זה כעת בזמנים מיוחדים שיריחו את זה בעולם הזה. זה הפירוש, וירח ריח בגדיו את הבגדים שהוא הכין לעצמו בעולם העליון. אם כן, פה שמדברים מיהודי, שכל ימי חייו הוא הקדיש את עצמו לאהבת תורה, לאהבת חסד. יהודי שהקדיש את עצמו להכנסת אורחים, וגם פה הציבור, כמו שאמרנו, הוא ציבור שצמא לתורה ויראת וחסידות יראת שמיים. אם כן, הבגדים שנוצרים מכל המתאספים פה, אם כן זה מלבושים שעכשיו מגיע קצת הריח של זה, ובשביל זה נבעה פה השמחה הגדולה שיש פה. שהקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה לשמחות, שכולם יזכו לשמחות, בלב שמח, בבריאות שלמה, נזכה גאולה שלמה מעל מימינו, אמן. אריזניץ'קויך, תודה רבה, מאוד מגלב. על הרב שליטה שהשמיע לנו מה זה טוב, ונתן לנו מיטוט וצוף אמריו. אנחנו מברכים אותו ואת עצמנו, שימשיך להוביל אותנו נכונה, בדרך הנכונה, ולבחור עבורנו את הבחירות הנכונות במגוון העיכולים והפיתולים, הדברים שעומדים לסדר היום תמיד. אוי דליבן בסייב וצ'יינים והמנה נמי. אני חושב שזו ההזדמנות בשם כל חברי השטיבל, כל למעלה מ-40, מארבע העשורים של מתפללי השטיבל, להודות לרב חיים טויבים שמארח אותנו במעון הנוכחי, במשכן הנוכחי שלנו, הפך את הבית לבית מקדש מעט, בית מקדש מעט, בית מקדש קטן לזכר נשמת הבן שלו, רזיאל חי, שעל שמו השטיבל נקרא. הברכה שלנו מעומק הלב, שתמיד לא יחסר לו כלום, ותמיד הוא יוכל להמשיך להשפיע ולתת, כמו שכל מי שמכיר אותו ברמה אישית, אפילו לא כל כך מקרוב, יודע ושם לב על הרצון העז לתת ולהשפיע בלי גבול, נתינה של אמת. הברוך הוא החסי לרב חיים ברוז'ק, הממונה על המועצה הדתית, על הסיוע הרב לאירוע הנכבד ורב החשיבות הזה של הקבוצה הסטטוטורית של רב שמואל, שאל לנו לשכוח, אי אפשר שלא להזכיר, שכל מי שמכיר את היהודי הזה, עשיתי קצת שיעורי בית, מה היהודי הזה, כשאני מכיר אותו מקרוב לא צריכים לשאול אף אחד מה, אבל לפני שראיתי אותו פעם ראשונה, שזה קרה היום, עשיתי קצת שיעורי בית, יש אנשים ששואלים עליהם, אז אחד אומר, הוא יהודי טוב, טוב מאוד אפילו, מצוין, מצוין מאוד, רחב לב, השני אומר דברים בסגנון דומה והשלישי מתחמק. היהודי הזה עם הבני בייס שלו, עם הרבנית, איפה שהלכתי שמעתי דברים, מלוך אופניים, כל אחד רואה אותם מזווית שונה. אחד מדבר על המסירות נפש לשבס, לתוירה, לקדישה ולתארה, איפה שאפשר רק לשים יד, ולו במחיר דמים כבד של תרתי משמע ביותר. אחד דווקא רואה את השמחה בנתינה, כשנותנים משהו, יש הרבה אנשים שנותנים, יש הרבה אנשים שהשם זיכה אותם בלב רחב לתת, אבל כזו שמחה, שאתה רואה את הבן אדם נותן, אתה רואה שהלב שלו נהיה רחב. אתה נזכר במאמר חז"ל, יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, עושה עני עם בעל הבית. אתה רואה רק את הנערה השפוכה על הפנים, אתה רואה, אתה פתאום נסה לחשוב, אולי אתה הוא זה התורם שהסכמת לקבל ממנו, איך ששימחת אותו.
הוא וגם הרבנית, אבני בייס, איפה שבוחנים את זה, כל אחד רואה את זה מכיוון שונה, מסירות נפש לדברים קדושים, נתינה בלי גבול, ערך אמיתי לערכים שבקדושה, לתוארה, לחסידיס. פעם שלישית ספר תוארה שמענו מהרב סלומון. אי אפשר להתעלם מהסמליות של הדבר. פעם שלישית זו חזוקה. אנחנו נמצאים פה באירוע גדול. בואו ננצל את הזמן שנשאר להמשך שמחה של מצווה שבטוח לנו, לכולנו בטוח, שהשמחה הזאת לא נגמרת פה, היא מתחילה פה והיא תשפיע עוד הרבה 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 קדימה. שכוח. Shalom, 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 sh
ריבונו.